שלום וברוכים הבאים לעוד סקירה ופתיחת קופסה של קומבינטור, והפעם הסמסונג P6800 גלקסי טאב 7.7. זהו סוג של מקבילו התאום של הגלקסי טאב 7 פלוס. בואו נראה מה יש לנו בתוך הקופסה. זהו המכשיר. כמו שתוכלו לראות, 7.7 אינץ'. כמובן שקרב... הקרב בעולם כיום, אחרי שנקבע, או עדיין לא נקבע, הקרב על הגודל האידיאלי של הטאבלטים, של הסמארטפונים, עכשיו זה נכנס לתוך העניין של הטאבלטים. אנחנו רואים פה מבול של גדלים שיש לנו לאחרונה, 7, 7.7, 8, 9, כל אחד 10, 10, 1, כל אחד יכול להנפיץ מספר חדש של אינצ'ים ומוציא כדי לזכות בתואר. אני הייתי הראשון שהוציא את זה לאור. היוזר גייד, שנאי, 30 פינים של סמסונג, סטנדרטי, 200 לחשמל, כניסת USB לטעינה וסיכרון, 30 פינים גם של סמסונג, אוזניות וכיסוי לאוזניות. זאת הייתה פתיחת קופסה של הסמסונג גלקסי טאב 7.7. ונעבור למכשיר עצמו. מכשיר שמגיע, כמו שאמרנו קודם, עם 3G. יש גם גרסת Wi-Fi, שהיא ה-P6810. אנחנו נעבור כרגע על כל המימדים של המכשיר, כניסות ויציאות, ונוכל להדגים לכם את המכשיר עצמו. אז בואו נתחיל, רק אולי מילה אחת לפני, נאמר שהמכשיר הזה כאן עם ה-3G שלו תומך ברשת פלאפון באופן מלא ברשת בדור השלישי. ונעבור למימדים, 196.7 מילימטר אורך על 133 רוחב, ועוביו הוא 7.9 מילימטר, יותר דק מהגלקסי טאב 7 פלוס, שגם עליו יש סקירת ראש בראש בקומבינטור. בואו נעבור עכשיו מבחינת הגדלים. אז מסך סופר אמולד פלוס, סופר איכותי, באמת, 16 מיליון צבעים, בהירות וצבעים עסיסיים ברמה מאוד גבוהה. מבחינת הפיקסלים, 800 על 1280, סך הכל אינצ'ים 7.7, מן הסתם הוא נקרא טאב 7.7. מבחינת PPI, דחיסות של הפיקסלים, הם 196. ממשק TouchWiz UX על גבי האנדרואיד OS 3.2, ההניקאם. על הכל מנצח מעבד דואל קור 1.4 קורטקס A9, עם זיכרון 1 ג'יגה רם. מבחינת אחסון, המכשירים האלה מגיעים בשלוש תצורות, 16, 32 ו-64 ג'יגה. הכפתורים כאן הם מן הסתם תוכנתיים בתוך ההניקאם. אנחנו ניגע בעצם רק בדברים הקדמיים. מצלמת 2 מגה פיקסל, הפרקסת שתוכלו לשמוע עם מי אתם מדברים, אם ובאמת תרצו לדבר עם כזה מכשיר בגודל כזה. אוטומטית מומלץ לכם להצטייד באוזניית בלוטוס. בלוטוס 3 הוא תומך גם כמובן, אז מי שירצה, גם זאת תהיה אפשרית, גם ב-A2TP. בואו נעבור כרגע על היציאות של המכשיר. בחלק הקדמי של המכשיר, חלקו העליון, תוכלו לראות את כניסת ה-3.5 מילימטר. בפה השמאלית תוכלו לראות את כניסת ה-SIM וכניסת המיקרו-SD, okay, שניתן להגדלה עד 32 ג'יגה, okay, ב-7 פלוס ניתן להגדיר עד 64, זה משהו שאולי כדאי לציין. שזוג רמקולים סטריאופונים, כניסת 30 פינים לסיכון וטעינה. בחלקו הימני תוכלו לראות כאן את כפתור נעילה וכיבוי והרוקר פלוס מינוס, שיש אולי בליטות קטנות כדי שתוכלו להרגיש בהם תוך כדי שהאצבע שלכם עוברת. בחלקו האחורי של המכשיר יש לנו כאן מצלמת 3.15 מגה פיקסל מבחינת המצלמה, שתצלם לכם ב-720p בווידאו, פלאש בודד, לוגו שניתן לחוש בו של סמסונג. מאחורה אני לא בטוח לגבי החומר גלם כאן, אבל הוא מוברש, נראה וכסוף, כנראה שזה סוג של מתכת, אם כן אני לא בטוח לגבי העניין הזה.
בעצם הבדל לצבעים שיש לנו פה מאחור, זה המאה המכשיר. אנחנו עכשיו ניכנס לתוך המכשיר עצמו. כמו שאמרנו קודם, יש לנו כאן תוכנה של Android OS, אוקיי, זה הממשק שלנו, ממשק של Touch with UX, Honeycomb, בואו וניכנס ונראה. כמו שאמרנו קודם שההיילייט פה הוא חייגן, טלפון, כל לחיצה מביאה לנו גם ויברציה וגם צליל, כמובן שתוכלו לבטל את זה אם תרצו, וכל, זאת הייתה אפשרות אחת, מבחינת אנשי הקשר שלנו, אם אנחנו נרצה להוסיף, או להוסיף וידאו קול, איפה זה? נוסיף כאן איש קשר. אוקיי. תוכלו לראות את המפרט שיש לנו כאן. כמובן שאם תרצו תמיד תוכלו להוסיף עוד, עוד שדה, עוד מספר טלפון, עוד אימייל, עוד כתובת וכן הלאה. זה היה החייגן שלנו. אנחנו ניכנס לסושיאל, אבל אנחנו נעשה את זה פשוט לפי הסדר. סושיאל הב, תוכלו לסכן את כל הפייסבוק, טוויטר וכן הלאה שלכם. ולהיכנס לכל אחד מהאפשרויות ולהתעדכן במקום אחד עם כל ההודעות. אנחנו עכשיו נטה את המכשיר, נציג לכם את זה בצורה רוחבית, אולי יהיה כך יותר נוח. מבחינת הדפדפן, אז דפדפן גם פה יש אפשרות שברגע שתשים או תניחו את שני הגודלים שלכם על גבי המסך תוכלו לבצע זום אין וזום אאוט, כמו שאתם יכולים לראות על ידי הטיה של המכשיר, וזאת בנוסף לפינץ' טו זום שהוא עובד בצורה מאוד חלקה ומהירה, ותפיחה כפולה. אנחנו ניכנס פה עכשיו לסמסונג גלקסי S2 של T-Mobile, יכול לראות באיזה מהירות העמוד נטען, למרות שיש המון המון תמונות שאמורות וצריכות להיטען. גם פה פינץ' טו זום, תפיחה כפולה, זה היה דפדפן. אנחנו עכשיו נמשיך מפה. הסמסונג אפ זה משהו חדש שסמסונג מכניסה לנו, אם כי אין צורך להתעכב, כי למעשה תמצאו פה עוד אפליקציות או עוד אפשרויות שסמסונג נותנות להם בית בתוך המקום שלהם. יש לכם את המרקט הרגיל של האנדרואיד, מפה אנחנו ניכנס לתוך האפס, לתוך היישומים שלנו, ונציג לכם ג'ימייל, בדיקת אישור לימין, תוכלו לראות כאן, אוי, נכנסתי בטעות, בדיקת אישור לימין כאן, ו... תוכלו לראות את התוצאה שלפניכם, זה לפני הפריוויו וזה התוכן של ההודעה עצמה, כך שאין חשש לגבי העניין. למרות שמבית הוא לא מגיע עם עברית, תוכלו למצוא את זה שזה עובד בצורה טובה מאוד במשק הג'ימל שלכם. מבחינת משק המצלמה, אוקיי, אם אנחנו נקרב שנייה אחת את, את הזה, לחיצה תביא לנו את הצילום, לחיצה ארוכה, זום, יש לנו פוקוס אוטומטית. אם אנחנו ניגע פה אנחנו ניכנס לתוך הגלריה, זה דבר שאנחנו נרצה להציג אחרי זה. כאן כל ההגדרות שלנו של הצילום, בהירות מסך, טיימר, אפשרויות של צילום לצילום קדמי ואפשרויות פלאש, ולעבור בין מצב צילום וידאו לסטילס, גם זה. אוקיי, זה היה זה. כמובן שפה מבית מגיע ג'י-טוק של גוגל, אנחנו נציג לכם עכשיו את הפן ממו, אפשרות שאם תרצו תוכלו פשוט לצייר עם האצבע שלכם, אם תרצו לשנות את הצבע או את אפשרויות הצייר שלכם, גם זאת תהיה אפשרות. הנה נצא לשנה צבע, קולור לכחול, ונוכל לקשקש מה שתרצו. מבחינתכם, אנחנו עוד רגע ניגע בגלריה, ואולי זה, הדבר הזה יתממשק ביחד ותראו מה תוכלו לעשות, אם כבר דיברנו על הגלריה. אנחנו נחפש את הגלריה. פוטו אדיטור, גלריה. אוקיי, כניסה לתוך הגלריה. זה כבר המבחנים שיש לנו, אנחנו נרצה להציג לכם את הגלריה עצמה. כניסה לתוך הדפדוף מאוד מאוד מהיר בין התמונות, לחיצה גם פה,
תביא לנו בהטייה, אתה יכול להביא לנו עניין של זום, אם תרצו, לחיצה אחת, צילום המסך כאן, ואוטומטית זה נכנס לעריכה, ותוכלו לקשקש מה שתרצו. לעניינכם, קיבלתם חוזה, אתם מצלמים את החוזה, חותמים בפינה, ויכולים לשלוח, לשמור את, את הקובץ עצמו, את התמונה, ולשלוח בחזרה לאישור, גם זאת אפשרות, או כמו התמונה הזאת, אם תלחצו פה, תוכלו ישר לשתף אותה על ידי כל האפשרויות האלה. אם תרצו להציג את זה בתור מצגת, גם זאת אפשרות. אנחנו לא נציג עכשיו את המצגת, כי חבל על הזמן. מבחינת וידאו, נציג לכם וידאו 1080. יכול לראות את עומק השחור שמתגלה לנו פה בתוך המכשיר. אנחנו נרוץ קצת קדימה. מבחינת הרמקולים, אנחנו עוד רגע אנחנו נבדוק אותם כדי שנשמיע שניכנס לתוך הנגן המוזיקה. גם פה אתם יכולים לבדוק באמת איזה עומק של שחור, ברק, בהירות, פשוט איכות מדהימה של הסופר אמולד פלוס שיש לנו, שסמסונג מציידת את המכשיר שלה. זה היה, אז מפה אנחנו ישר ניכנס אל הנגן שלנו, של נגן המוזיקה, המיוזיק פלייר. אוקיי, לחיצה על זה ואנחנו נגביר. אנחנו נשמוע איזה רמקולים איכותיים, אם תרצו לסכן אותו למסך שלכם, אנחנו נניח. אם תרצו לסכן למסך שלכם, לראות אם אתם רוצים להוסיף את השיר הזה לרשימת שירים שלכם, או לראות את הרשימת שירים שלכם כאן, עכשיו אנחנו נחזור אליה, או לראות טאגים של המכשיר, גם זאת, של השיר, גם זאת אפשרות. אם תרצו מצב רוחבי, ככה נראה במצב רוחבי. שוב עצירה, זה היה נגן המוזיקה שלנו. עוד דבר שנרצה להציג לכם הוא אפליקציית פולס שסמסונג מביאה לנו. פולס הוא בעצם כל הסיפורים שתרצו, כל הכתבות בצורה מאוד נוחה ופשוט על כף, על כף ידכם. תוכלו ליהנות מכל הכתבות, לדוגמה סתם ניכנס פה עכשיו לאחד מהכתבות, תוכלו לראות, אם תרצו לשתף אותם, אם תרצו לחזור אליהם יותר מאוחר על ידי הפייבוריטס, גם זאת תהיה אפשרות. אנחנו מציעים לכם להיכנס לאפליקציה הזאת ולבחון אותה, אנחנו חושבים שתמצאו בה הרבה דברים נחמדים. זה מבחינת הפולס. אם אנחנו נרצה עכשיו להיכנס לדבר שהבטחנו לכם וכולם מצפים לו, הוא הבדיקות של המכשיר. כמו שאמרנו קודם, יש לנו פה מעבד דואל קור 1.4 וזיכרון 1 רם. אנחנו עכשיו נציג את הבדיקות. אנחנו נתחיל עם הקוואדרנט עם תוצאה של 4,117, האדוונס עם 3,469, הלינפק זה הסינגל 47,633, המולטי אני מאמין שזה יהיה פה, כן, זה מול, עם 50.808, זה ננמרק 2 עם 59.4, סליחה זה הננמרק 1, כן, ננמרק 1 59.4 והננמרק 2 עם 36.3. אנטטו עם תוצאה של 6,507. אוקיי, אם מישהו מעניין מבחינת הגרסה של הבדיקה זה 251, אז זה מה שיש לנו מבחינת הבדיקות, זה גם יופיע בסקירה הכתובה על המכשיר. אנחנו מפה נראה לכם בעצם את דפי הבית אם תרצו. אם תרצו להוסיף ווידג'ט, לחיצה על הפלוס מצד ימין פה ותוכלו לראות את כל הווידג'טים, כמובן שתוכלו תמיד להוריד עוד, לחיצה ארוכה על הווידג'ט והתאמה
דף שבו תרצו שזה יהיה מוצג, וזהו. זאת גם אפשרות. מפה אנחנו ישר נגיע אל הסיכום. לפנינו היה הסמסונג P6800 גלקסי טאב 7.7, מכשיר באמת חזק, אין מבחינת מעבד, דואל קור 1.4, קורטקס A9, זיכרון אחד רם, מבחינת שטח חיסון שמגיע ב-16, 32 או 64 ג'יגה. כל מה שתמיד חלמתם, אם זה מסך סופר אמולד פלוס איכותי ברמות באמת גבוהות, עבודה מאוד נינוחה, נוחה, יש לנו את ההניקאם 6.2 שעליו מולבש הטאצ'וויז UX של סמסונג. זהו, זה המכשיר, מכשיר באמת מומלץ למי שעדיין לא יצטרף לכל עניין הטאבלטים. אז תוכלו לראות איזה עיצוב יפה יש לו, הוא מאוד דק, נחמד, מומלץ. עד כאן אנחנו היינו קומבינטור על הסמסונג P6800 גלקסי טאב 7.7, תודה ונתראה בסקירה הבאה.